פיברומיאלגיה היא מחלה שגורמת לפגיעה משמעותית באיכות החיים לכל הסובלים ממנה. הזמנו לאולפן את ויולט ישראלי כדי לשמוע קצת יותר על הבעיה ועל הפתרון שמצאה לגמרי במקרה ששינה את חייה. בוקר טוב, ויולט. בוקר טוב, ברוכה הבאה. בסדר, גמור. איך את מרגישה? בסדר, מצוין, מצוין. יופי. אז ספרי קצת באמת על הבעיה, מה זה אומר פיברומיאלגיה. הפיברום זה בעצם מחלת שרירים, שזה כאבים ללא הפסקה. וואו. מהבוקר ועד למחרת וכן הלאה. כאבים חזקים? חזקים מאוד שאת לא יכולה לתפקד. איפה? בכל הגוף? בכל הגוף, במיוחד בכתפיים. שזה באמת, הוא לא נותן לך לא לישון, לא לתפקד. היה לי קשה להרים אפילו את הנכדים. וואו. כן. עד שפתאום במקרה מצאת את פתרון הקסם? כמה זמן סבלת מזה? זה לא אני, זה בעלי שיחיה. כן. הוא פתח ככה דפדף בעיתון, והוא ראה את זה, והוא בא אליו ואומר לי, הוא קורא לי דובית, דרך אגב, אנחנו הולכים לנסות את המזרון הזה. אז אמרתי לו, תעשה מה שאתה רוצה, רק תרחיק את זה ממני כבר, אני לא מסוגלת לחיות. יואו, כמה זמן סבלת ככה? המון שנים. וואו. כי מה שהייתי צריכה בשביל להירגע זה לקבל כדורים פסיכיאטרים. ואמרתי, זה לא יקרה. כן. והפרופסור גם אמר לי בעצם, מה שאני רואה פה לפניי זה לא יקרה, את לא תשתי. אמרתי לו, צדקת. אז הוא נתן לי כל מיני, את יודעת, ללכת לים המלח, מסאז'ים, שזה גם זה, אין לי זמן לזה. והמזרון הזה הציל אותי. מה את אומרת? מה, איך, מה? ואני ממליצה בחום. אז מה היה בו, מה יש בו מיוחד לעומת מזרון רגיל? יש שם קפיצים מגנטיים, שזה מה שעושה טוב לאנשים שחולים במחלה הזאת, מחלת השרירים. המגנטים, המשהו הפעיל הזה? המגנטים, הפעיל הזה, כן. הוא מרגיע את הכאב של השרירים. נכון, מאוד. מרגיע. נשמע מדהים. מדהים, ואני ממליצה בחום. אז ספרי מה המצב שלך היום. קודם כל, אני יודעת שאת מכירה את ג'ולי חמותי. נכון. ואתן מטיילות ביחד, בטיולים. בחברה של בעלך בפייסבוק. אז אתם... עם הארוחות המדהימות שלו. אם את מטיילת עם ג'ולי, אז כבר אני יודעת שאת פעילה, ואת... נכון. כן, כי ג'ולי אוהבת לדבר ולטייל, היא אנרגטית והיא תוססת. נכון. אז יופי, אז מה, איך באמת זה השפיע על החיים שלך לפני ואחרי המזרון הזה? הייתי נורא עצבנית לפני המזרון הזה, ולא היו לי חיים, לא רציתי כלום. כשסובלים, אין חשק לכלום. כן. ואני רוצה להודות לאדם הזה שהמציא את זה. וואו. ואני באתי מבאר שבע. לומר, להעביר מסר שאני ממליצה בחום שאנשים יחיו בריאים וכיף, שיחיו. איזה יופי ש... אנשים לא חיים בכלל. מה המחלה הזו שהמזרון עזר להם? אולי יש כאלה שהמזרון לא עזר להם? זה ממש עוזר לכולם? זה עוזר לכולם. וואלה. כן. כי זו מחלה שהמון נשים סובלים ממנה מכאבי תופת. איך קוראים למזרון הזה? איך זה נקרא? מגנייט. ומה קורה אם רכשתי את המזרון ולא הרגשתי את השיפור? קודם כל, את מקבלת חודש ניסיון ללא תשלום. יפה. ואת אם, את מורידה את, סנדרה, את מורידה את הניילון, שאת לא תשמעי את הרעש של הניילון בכלל. חודש ללא תשלום. נהדר. לא טוב לך, את מחזירה. יפה, יפה. בתוך כמה זמן את הרגשת כבר שיפור באיכות חיים? במיידי. אמרתי לו, אני... אחרי לילה שניים? כן. ממש עושה לי חשק ללכת ולקנות. אחרי לילה שנייה. וזה גם לא יקר. לאיכות החיים שלי. גם מטפל בכאבים, גם ישנים יותר טוב. נשמע מושלם. מושלם. וואו, ויולט, תודה רבה. אני מאחלת לך רק בריאות ועוד הרבה טיולים כיפים. אמן. עם חמותי ועם המשפחה שלך. תודה ששיתפת אותנו.